כן. תגידו מתי שנדע מתי להתחיל, למה אנחנו מחופשים כמו אלוהים יודע מה. אנחנו תקשיב, אני... לא יודע איך לדבר, בגלל בזרימה. אני אומר כזה דבר, חבר'ה, אני רוצה להגיד משהו אחד. אחד רק? אחד. אנחנו שיגעו אותנו כל כך הרבה זמן, למה הפסקנו עם הפודקאסט ועשינו הפסקה? אמרנו, אנחנו לא חוזרים עד שלא אח שלנו בא אחרי 10 שנים שלא דיבר, לבוא לדבר איתנו. ומי זה האח הזה? אמת. איציק קלה. לא, דומה. מאוד. אח שלנו, עומר אדם. עומר אדם, עומר אדם, עומר אדם, עומר אדם, עומר אדם, עומר אדם, עומר אדם. איזה כיף לראות. רגע, בוא נסביר רגע למה אנחנו... זה מביך ככה, שאני אפשר לדבר ברצינות ככה שאנחנו... למה? הכי ברצינות. לא, למה? אנחנו צריכים, זה בדיוק. מה זה ביום? אתה יודע בכלל למה התחפשתי? למה התחפשת? אלטון ג'ון. וואלה, אתה גאון. רגע, רגע, זה אלטון ג'ון. כן. מה זה? מה זה? זה אלטון ג'ון קם שבור מסטלה לא טובה אתמול בלילה. שפורים. טוב, אני מוריד את הפה. אני לא, אני באיציק קובה. באיציק קובה, לא חצי יונה, לא יכול. טוב, אנחנו, אני גם מרגיש שאני כאילו נועדתי לזה. עומר, אתה נראה טוב, אתה נראה פיקי בליינדרס כזה, אבל אני רוצה לשאול שאלה קצרה. אני לא הייתי אתמול בערב, צפוצי או נחל לך אתמול בערב, מה היה אתמול? תשמע, קודם כל הייתי במולד של אחותי מרה בעלה, מולד 50. כתב לנו בקבוצה, בואו, יש מסיבה טובה. נכון. הלכתי למסיבה, אמרתי לאשתי, יאנה, בואי, בואו נלך למסיבה. אתה רוצה שנסכם לך את המסיבה? כן. אוקיי. סתירות אחד לשני, זורקים את אלעד הגמד מאחד לשני, ושותים מלא, זהו. ערב רגיל, ערב נורמטיבי. בקטנה. עומר, איך היה לך אתמול? לא, אני ערב, עברנו ערבים יותר קשים. כן. אני אגיד לך את האמת, כן. זה היה כאילו, היה טוב, אבל היה לייט. יכלנו... כן, יכלנו להישבר יותר. יכלנו להישבר יותר. אנחנו גם יושבים במה. תגיד מה, אתה רוצה לפתוח הכל? אנחנו מדברים על הכל. לא, חזרנו לזירת הפשע. חבר'ה, יש פה בן אדם לא דיבר 10 שנים. עומר, מה גזרת הגבולות? דבר אליהם. אין גבולות. אין גבולות, אחי. אין גבולות. אנחנו באנו פתוחים, באנו לשוחח. נכון, אנחנו הולכים לדעת. אני רפוי, אני לא יודע מה איתכם, אני בלי תחתונים. אני בלי תחתונים, אני באתי רפוי. אני צ'יפ, אחי. הכי כיף עבורי. לא, אבל אני אגיד לכם מה מדהים. אנחנו יושבים בבית של בחור בשם ניר פלפלד. כן. צער בינלאומי שעומר שבר אותו. והיה איזה ערב, עומר מסמס לי, אחי, איפה אתה? אני אומר לו, וואלה, אחי, אצל חבר. הוא אומר לי, וואלה, אני בא. אמרתי, יאללה, זורם, סוף ערב אחרי הופעה. עכשיו בצד, שאל, יש משהו לשתות. הבאנו וודקה פולנית. עכשיו רגע, תבינו, פלפלד, פלפלד הוא אומן, הוא מדבר ככה, באמת, באמת, באמת. עכשיו אני אספר מהצד שלי. כן. יופי. אני יצאתי עם יעל, ארוחת ערב בסלון. איזה חמוד, איזה חמוד. רגוע, אני והאישה בסלון, יושבים על הבר, אוכלים. מה אתם רוצים לשתות? מתוק, זה עומר, אתם מכירים את עומר המתוק? עומר החמוד, עומר המתוק, איזה מתוק אני. מה אתם רוצים לשתות? אמרתי לה, תביא לי בקבוק וודקה. אמרתי לי, מה בקבוק? אתם שתיים. אמרתי לה, לפי יום חמישי, ציון שלחי בצהריים שיש ערב, סביר להניח, כן, תחמם, הערב הולך להידרדר. אנחנו יושבים על הבר, שותים, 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 אני מסיים, אני שומר לו, ציון, תגיד. לאן לבוא? להגיע או כאילו, מה תגיע? דחוף, דחוף, טוב. עכשיו עומר בא, הוא חושב שהוא בא לערב שיש בירות, הוא בא, רואה, מלא היפים, מדורה, יושבים, מנגנים. רק גיטרות חמוד כזה. באתי על 4,000, שתיתי וודקה רדבול. אני על 4,000, אני נכנס, מדורה. כולם בשקט. עדינים. Welcome to the hotel California. חמוד, מה? אקוסטי. נדיר. נדיר, נדיר. רגע, עומר זרם עם הערב האקוסטי. שוקט, יושב, שולחן. וואלה, ציון, רגוע, איזה מגניב. מה זה, מחזיק יד לאו ויעל, יד ביד. מדברים, צוחקים. קאט, לה. קאט, לה. עוברות 3 שעות, נכנס בן אדם עם הגברה. רגע, לפני הגברה. הגיע סקסופוניסט, תעשי, לא יודע איך הגיע איש עם סקסופון. לא הבנתי, מי הגיע סקסופון? הגיע בן אדם עם קסטנייטות. קסטנייטות. אחרי זה הגיע שירדן, ואז הוא אומר לי, עושה ככה. ההגברה לא עונה לי, 2:30 בלילה. לא ענה לו ההגברה. ב-2:30 רק הגיעה ההגברה. וואו. קודם כל זה התחיל להיות ערב של החלומות. תקשיבו, אתם לא מבינים איזה ערב. זה יידרדר למצב, אסי, שאחיכם שר את מהלב. וואו. אתה יודע שאני לא שר את השיר. וואו. ציון בכלל משתדל לשיר פחות. וואו. אחי, מהלב אני שר, אני מסתכל על עומר, הוא יושב מולי, אומר לי, אני אומר לו, מה אחי? הוא אומר לי, כל טוב. קאט, אני רואה רק את הרגליים של עומר. ויאנה לידו, הוא נפל עם הכיסא אחורה. שמה, נפלתי ככה, עם הכיסא, בם, אבל נפילה רכה. בסלומו שלי. אני לא הייתי, אני צחקתי הכי הרבה בחיים שלי, מערב שלא הייתי יום שלם. למה? בניתם את זה יפה. ציון, כל שנייה, בקבוצה התחלתם לסבב, וציון אומר לי, אסי,
אני לא מבין איך בשעה שלוש באה בחורה עם קסטניאטות וסקסופון, שואל אותי לאן אני מתחבר, אחי, שלוש בבוקר. אבל השיא של הערב, ארבע בבוקר, שוטרים, בחוץ. יש משטרה בחוץ, למה? עשינו רעש, קצת, בקטנה. מותר. קטנה. באה השכנה, מתחילה, אומרת, לא מתאים, וזה, עומר יוצא, אומר לה, את מה זה צודקת? אני גם גר פה ליד, ואני באתי להתלונן. כי האם מסתכלת על עומר ככה, אומר לה, אני גם באתי להתלונן, גועל נפש, ועומר מתחיל לצעוק עליי. גועל נפש, תתביישו לכם, מה אתם עושים? איפה אתה גר? אני אומר לה, פה, אתה לא גר פה, אני אומר לה, אני גר פה, את לא גר פה. איזה צחוק. תשתדלו לא לעשות עם הרגליים ככה, כי שומעים את זה, זה מטריף אותי. אז בואו נעשה שתי דקות שנירגע, וזהו, נעבור את זה. יושב פה בן אדם, שאנחנו יודעים עליו כמעט הכל. מה הטעם בלדבר ככה, אם לא נשאל אותו שאלות שאנחנו לא יודעים את התשובות עליהן? נכון. אתה יודע תשובות? את כל התשובות על עומר? לא, אני יודע את התשובות. וואי, וואי. זה הזמן עכשיו שעומר מולדים מתחת לזה. לא, רגע, אני רוצה לדעת, אחת ולתמיד. מה, אחי, אחי, אתה רוצה לדעת שם? אני רוצה לדעת. כן, תתחיל אתה. אני חבר שלו כמה? 12 שנה? כן, לפחות. יותר. למה 11 שנים לא שמעו אותך מדבר? למה לא שמעו אותי מדבר? כן. אז אני אסביר. קודם כל, בהתחלה שלי הייתי מתראיין, הייתי מדבר, הייתי משוחח. משוחח. הייתי משוחח. עכשיו, קודם כל, אני אגיד לך מה, אני הבנתי באיזשהו שלב, שכל פעם שואלים אותי את אותם שאלות. נכון. מה חשבת על השיר, ומה אתה חושב על השיר, ומה עשית אתמול, ומי כתב אותו, והשראה שלך, וכל פעם זה היה אותם שאלות, בכל רעיון אותם שאלות, ואמרתי, טוב, די. כן. כאילו, מה עכשיו עוד נשאר לי להגיד? כאילו, הרגשתי כזה, הרגשתי... אתה חוזר על עצמך. גם חוזר, הרגשתי פתטי עם עצמי, ואמרתי, טוב, באיזשהו יום אחד, אמרתי, טוב, די, לא רוצה להתראיין יותר, די, אין לי... כאילו, לא מרגיד... ובאיזה שלב זה גדל לדבר הזה שנקרא, עומר אלדום לא מדבר? אחרי זה כבר, אז זהו, אז אחרי כבר שזה התחיל, שאמרתי לא, ולא, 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 אז הגיע כבר מצב זה ממש נהיה גדול, ואז לקחנו את זה כסוג של אסטרטגיה כבר, ואמרתי, תשמע, אם אני עכשיו אמרתי לזה לא, אני לא יכול להגיד לזה כן. ברור. ואם לזה אני אומר כן, אני לא יכול להגיד לא, אם אתה מתחיל להסתבך, אז אמרתי, טוב, די, אנחנו מפסיקים לגמרי. אז השאלה שאותי מעניינת זה, אנחנו אומנים, שהקשר הרציף... וגם אני לא חושב, כאילו לא באמת, באמיתי, כאילו... אני אגיד לך מה, אני עברתי הרבה תסביכים בכלל עם הפרסום שלי מגיל צעיר, אני התפרסמתי בגיל 15 וחצי, כן, שמרת שאתה בן 19 והיית בן 13. ונראית כמו בן 36. נראית בן 36. חשבו שהוא אבא מלווה של עצמו בכוכב נולד. רגע, איפה הילד? הוא אומר, אני הילד. ואיפה אבא? הוא אומר, אני ילד ואבא. תמשיך. נשפע לך, אני חשבתי, אני אמרתי שהוא הולך להתרסק, אני זוכר את האודישן הזה, אני אמרתי, תשמע, הילד הזה הולך לעשות פדיחה, אתה מכיר את הארסים האלה שאומרים להם שהם יודעים לשיר? כן, אז פתחת פה. שהוא פתחת פה, אני התרגשתי בצורה מוגזמת, כאילו, אני חושב שכולם חוו את זה בבית. זה לא התאים לפרצוף. אתה מבין? ההוא עם זיפים. אחי, זיפים, אני אומר לך עד הגב, עד העיניים, אחי. הוא עכשיו נרגע, הוא נרגע. עשו לו טוב, השנים עשו לו טוב. נו, עומר, תמשיך. עכשיו, אני בן 15 וחצי, עכשיו זה בדיוק, זה הגיל של הזיפים, ראיתם גם איך הייתי נראה. כפר, אתה מגיל 9 מהגיל של זיפים. כן, לא, אבל הייתי נראה טוב, הייתי בשיא של ה... כזה בגיל של המושפעות כזה, ושל הבלגן, ושל הידים. חוצה מכופתרת סגורה, ולמה אתה מדבר ככה, ולמה אתה זה, ותכבד וזה, ומשחק אותה זה. תכבד, תכבד. תכבד, אני פה עם סוס. בדיוק. היית מאלה שאומר נודר? לא, לא הייתי בנודר. לא, נודר לא הייתי. ואז פתאום התפרסמתי. לפתע. עכשיו, לא ידעתי איך לאכול את זה. שפתאום אנשים מדברים איתך וזה, וכל ה... זה קשה. קשה. אתה ביום הופך להיות משהו. הופך להיות משהו. אתה מכיר אותך רגע. ואז... ובאמת של הדברים, 3-4 שנים, לא הבנתי מה רוצים ממנו, לא הבנתי למה אני צריך לדבר, מה יש לי להגיד, מה אני מעניין, כאילו, למה... מה יש לכם מישהו? באמת. רגע, אבל תביני ש... כן, אבל זמר גם, אצלו, הוא נורא מדבר עם השירים של עומר בעיניי, הוא נורא אומר את מה שהוא רוצה לומר, זאת אומרת, אז מה אתה צריך עכשיו? להגיד מה שאמרת בשיר? הרי הוא אמר בשיר, כשהוא נסע רגע לדובאי, הוא כתב למה הוא נסע רגע, הוא צריך אוויר. אז מה יש לו להתראיין, נכון? לגמרי, לגמרי, לא, אני גם, באמת בטבע שלי, אני ביישן, אם זה נגיד, לא אתם, שאני באמת מרגיש איתכם, באמת חיבור חברי חזק, קשה לי לדבר, אני לא יודע. אתה ביישן אתה? לא, אני ביישן. אתה ביישן אתה? עד. תעשה לי שעד לכבוד. אפשר איזה, באיזה הזוי קטן? אני שותה רק הרק נוח, אני לא יודע מה איתכם. הרפה הרק נוח, תביא לי הרק בבקשה, אני גם רוצה. אני איתה לימונים, רגע. אז השאלה הבאה שלי... אני נקי. אז השאלה הבאה שלי, עומר, תגיד, וכשאתה מרגיש שחסך הקשר עם הקהל, אז יש את האינסטגרם? כן.
כן, אז פיתחתי באמת בגלל זה, אני חושב, מערכת יחסים עם הקהל שלי, שאני מדבר איתה דרך האינסטגרם. אם אני רוצה לכתוב משהו, אני פותח את הפתקים, כותב ומעלה איזה אושר, כותב איזה משהו. אתה המצאת את המילה שותפים. שותפים שלי, כן. פתאום הקהל, אני בה התחלתי, אני לא רוצה להרבב. מה התחלת? אזול. לא מתבייש. אפשר להרבב. לא, לא, לא. אפשר להרבב. לא, אי אפשר, עומר. זה סתם. זה אמירה של איזה... אני אגיד לך מה. זה סתם. רגע, אני אסביר לכם מה. זה כמו טום פורד, שהוא אמר שצריך לקנות שני פסמים. זה סתם. יא רגע. אם אני מתחיל עם הרק נוח, אנחנו זה ייגמר אצל ערן, זה שש בבוקר. באזול, אני יודע לעצור. אבל הולך להיות ערב. רגע, זה הרג של ה... זה לא הרג של ה-16, זה 40, נכון? זה 40. שמע, עליתו עם אחד, הוא עבד עליי. וואו, אני לא אשכח את זה בחיים, שלום. נו. הוא מתקשר ל... שומע, אני בגזיבו. אני אומר לו, אני שולח לך הרג. הוא אומר לי, סבבה, הוא יושב. מה הביאה לו מלצרית? הביאה לו את הלימונים. זה 16% וכזה, אתה יודע, זה עדין יותר. חמוד, כן. מתקשר לה אחרי שהוא אומר, אני שומע, גמרתי את הבקבוק, חוץ מצרבת אין לי סטלה בכלל. מה זה בקבוק? יאללה, לחיים. לחיים, חג שמח. עומר, אני מתרגש שאתה פה, אני אוהב אותך כל כך. חג שמח, שלום, אסי. לא, אסי, קטן. אם כבר, אני מבין לי. אם כבר אנחנו עושים... לא, מבין לי אזול, הכל טוב. אם כבר אנחנו עושים לחיים, אז בוא נרים לכבוד הדבר האמיתי שחשוב. נכון. אנחנו מאחלים בלחיים הזה, בפורים הזה, שכל החטופים ישתחררו במהרה, אמן. שנזכה לראות אותם בבית. ואנחנו לא נוותר על המסורת שלנו, ואנחנו נזכיר את גלי וזיבי. נכון, גם בשעות הזה, התאומים, האחים שלנו, התאורנים שלנו, שחטופים עכשיו בעזה. ואנחנו נעשה שעות לכבוד זה. לחיים, בריאה, חג שמח. ימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם, והחודש אשר נהפך להם מיגון לשמחה ומאבל ליום טוב. אמן. חג שמח. ושלוק, איפה אזול? אז תגיד רגע. אני רק רוצה לומר, אגב, אפרופו גלי וזיו, אפרופו שהיציאות אתמול, דיברנו על זה בקבוצה, אומר, אני, הפורים הזה קצת עשה לי עם העצור, הייתי שבוע שעבר עם שלום אצל גלי וזיו, עשינו ערב מקסים אצל החטופים בכיכר, ונזכרנו בהם, נזכרנו בהם, זה לא היה עצוב, אני הלכתי, היה לי נורא קשה להגיע, משהו שם, אני לא הצלחתי לעשות את הסוויץ' השנה, בלשים איזה... דיברנו על זה בקבוצה, כן, להתחפש כן. רגע, אני מודה, כן. לא יודע, שנה קצת... קודם לא כל, ראיתי סרטון מדהים שעיריית תל אביב הפיקו. אתם ראיתם את הסרטון הזה? אסי, נראה לי, שלחתי לך אותו. סרטון שמישהי הולכת ברחוב והיא רואה זוג מחופשים באים מולה, והזוג מחופשים אומרים לה, לא התחפשת השנה? אז היא אומרת לו, אין לי מצב רוח. כן. אבל אני כל כך שמחה שאתם התחפשתם. נכון. ואין את ה... יש רגע של האי-נעימות הזאת, ואז שני הצדדים מבינים, לא מבינים. שזה בסדר. נכון. ההרגשה הזאת של הלא להתחפש והלא לרצות לחגוג, וזה גם בסדר, ההרגשה הזאת של כן לרצות לחגוג את החיים, אתה יודע? דיברנו על זה פעם. יותר מזה. מילואימניק אחד חזר מעזה, שבאחת מההופעות שהופענו להם, ותכף נדבר גם על ההופעות שהופענו גם ביחד, ואמר לי, אתה יודע, הניצחון הכי גדול שלנו זה לדעת שאנחנו עכשיו בעזה נלחמים, ואתם חיים את החיים הנורמליים שלכם. כאילו רגיל, כמה שאפשר, אתה יודע. לי קצת קשה לנרמל את החג הזה, אבל בסדר, זה מאוד אינדיבידואלי. החג הזה הוא סוג של, זה מצווה. אנחנו חייבים לחגוג את זה שבהם, אתה יודע מה, גם צריך לחגוג את השביעי באוקטובר שלא גמרו אותנו, אחי. יכלו לגמור אותנו, יכולנו לא להיות מדינה. היה, אחי, היה פה עם כל הצער וכל הכיף שקרה. היה פה נס גדול, אחי, אנחנו חייבים להתקיים, ואם לא נתקיים... אני מסכים איתך. אבל אני חושב, אסי, שכל אחד, גם אני, אין לך באמת את החגיגה ואת החשק, זה לא עד הסוף, אבל אני חושב שכל אחד פה, כאילו כל אחד במדינה, אין לו באמת עד הסוף שלו. אתה יודע מה, אני שואל את עצמי כל הזמן, אני גם אומר לענבל כל הזמן, מתי אני אקבל את שמחת החיים שלי ב-100% בחזרה? שהם יחזרו. כשהם יחזרו, אתה תראה, יקרה לנו משהו. וואו. אנחנו יהיה פה שמחה, תחשוב, אני לא אשכח בחיים, זוכרים שגילת שליטם? היה פה שמחה, אני זוכר איפה היינו, התחלנו לפקוד כולם, והתחבקנו וקום ביהיה. אבל אני דווקא... תחשבו מה זה 140. דווקא לקחת את זה שאצל עומר נהיה, אתה מלחמה כאילו... עומר מוגזם אדם, אתם מכירים את עומר מוגזם אדם? כן. אז זה כאילו היה שלב, אני חושב, אני לא יודע, תקן אותי אם אני טועה, אחרי החמל, אני היה שלב שכל פעם, אני היה הרגשה, אני חייב להגיד את זה, היה הרגשה שכל פעם שמצמץ, זה כמו, אתה יודע, אתה מכיר את זה שאתה רואה סרט, ואז אתה באמצע הסרט, אתה מנקר, ואתה אומר, יואו, איך הוא הגיע לשם, יואו, ירגע אותו, יואו, ככה זה היה אומר, יואו, עצמתי עיניים הוא באמריקה, יואו, עצמתי עיניים חמל, יואו, הוא בעזה. היה שלב שהיית בעזה, אחי. אמרתי, טוב, מה קורה פה? תגיד רגע, עומר, אספר על כל המהלך, על כל הפרוצדורה, כי באיזשהו שלב אני הרגשתי, טוב, עזוב שדיברנו כל הזמן, הרגשתי שאתה, אם לא גייסו אותך למילואים, אז אמרת לעצמך, אוקיי, אני עושה אולין על המילואים שאני רוצה עכשיו לעשות. אני אגיד לך, אני קודם כל המשפחה שלי עבר קרבי מפואר, אני יצא
יצאתי ככה... בוא, בוא, באמת נגיד. הכבשה השחורה, אז אני, יש לי קצת... זה נכון שאתה גדלת ימי שישי על הברכיים של שרון, על האשים, עניינים, אצל סבא שלך. כן, קוטיאל, בטח, מתקן אדם. קוטיאל, מתקן אדם. טורף. סבא שלה, כולה. גם ההורים של אסי, זה אבא שלו. כן, מתקן צריפין. צריפין זה סבא שלו. צריפין זה סבא שלו. כן, כן. גדול. עטל צריפין קראו לו. אז אני באמת, אני קמתי ב... האמת לא ישנתי עוד, בדיוק חזרתי הביתה, באתי להירדם ביום שבת בבוקר, והתחיל כל הסיפור הנורא, ויום למחרת פנו אליי, אמרו לי, תשמע, אנחנו מקימים איזה חמל בתל אביב, אם אתה יכול לעזור לנו עם איזושהי תרומה וזה. אמרתי להם, בטח. שלחתי להם, כאילו העברתי להם כסף, ואז יעל האמת אמרה לי, יעל אומרת לי, תגיד עומר, למה שלא, בוא ניסע אליהם, בוא, כאילו בוא נהיה שם, בוא נרגיש את זה, עזוב רגע, בסדר, עזוב מעבר לכסף, בוא נעשה משהו. אמרתי, בוא נתשמעי, את גאונה, ואמרתי להם, שומעים, תקשיבו רגע, אתם בתל אביב וזה, ראיתי שהם במקום כזה, ברחוב, ואנשים, אמרתי, תקשיבו, בוא אליי לחצר לסבא שלי. יש לנו פה חצר גדולה, נפתח הכל, נקים, וזה, אמרו לי, תקשיב, אנחנו, כבר יש לנו אופרציה פה וזה, אנחנו לא, עזוב, אנחנו מעדיפים לא לעשות את זה ביחד, וזה, אמרתי, הם עזבו מה שאתם רוצים, אז אין בעיה, אני, קחו את זה, אני פותח לי פה, ומשם לקחתי איזה, אמיתי, ביום הראשון, אני לא יודע, זה פשוט, כאילו, ישבתי שם ככה, אני, יעל, ועוד חבר שאני עושה איתו, שאני עובד איתו בעמותות, כאילו, בחסד, הוא מתעסק בחסד כל ה... נועם, מי זה? אין ילד כזה, והוא מקצוען, ישר פתחנו לינק לתרומות, למה כולם היום מעבירים בעברות בנקאיות, וככה, בלינק, אתה יכול גם לקבל על זה, אתה גם מזדכה על זה במס, וגם לאנשים מהעולם יותר קל להעביר. ונכנסתי לזה, נכנסתי לזה באמת, כאילו, כמו עבודה. הייתי כל יום בשמונה בבוקר. אחי, אנחנו עשינו פודקאסט, כל מי שבא לפודקאסט שלנו דיבר על עומר אדם, אתה זוכר את זה? לא, רגע, זה התחיל מנסרים שהיא גיגרה אצלו עד עכשיו, בוא. זה, כן. רותם סלע, איך קוראים לה? גם יעל אלקנה, כולם באו ודיברו איתנו על עומר אדם, מה הוא עושה במלחמה? איך זה גדל הממדים האלה, עומר? תקשיב, זה התחיל, אני אומר לך, התחיל, כאילו חייקתי לזה חבר עם חברת מסעיות, אמרתי לו, תשמע, בוא, אני צריך שתעזור לי פה לכל מיני משלוחים לארץ, הוא מגיע, אומר לי, טוב, מה לקחת? עכשיו אני יושב, אין עוד כלום. אז אני אומר לו, תשמע, חכה, תבוא ב... זה לא, היה ב-9 בבוקר, קבעתי איתו וזה, אמרתי לו, תשמע, עזוב, תבוא ב-6 בערב. טוב, התחלתי טלפונים, אני טלפונים, יעל טלפונים, נזרי טלפונים, לכל העולם, לזה, לבגדים, שאומר, לפוקס, להוא, לויקטורי, לזה, התחלנו, אתה יודע, ממש לעשות קבוצות בוואטסאפ, הוא שלח לי, זה התחיל 500 כאלה, 500 מכל מוצר, וזה גדל באמת ל... נסביר לך בפשטות איך זה התפתח וגדל, שלום. עומר הגיע בבוקר, היה סחי, בשעה 12 פתחו בקבוק וודקה, וזה גדל וגדל וגדל וגדל. וואי, וואי. ואז הגיע הפרס גם. זה גדל, ואז הגיע המוניות. ואז הגיע המוניות. איך חשבתם על זה? זה היה גאוני, כי אנחנו אמרנו, בוא נחשוב על משהו, ואז פתאום אתה עם ההברקה הזאת. רגע, שנייה, אני עושה עצירה. כמה קשה לך לא לאכול את השפתיים עכשיו? וואו. אם יש דבר שיאן הקומן אומר לי, אשמת לב שעומר אוכל את השפתיים. מה, אני לא מצליח, אני חייב... גם הבת שלי כזאת... אני נותן לו מכות כל הזמן. כל הזמן, הוא נותן לי... לא יודע. לא, אני היפראקטיבי, אז אם אני לא יכול לעשות... יש לו שפתיים יפות, שלום. אל תדליק. שלום, תן לו את שיקה, תן לו את שיקה. בשביל האווירה, אחר, תן לו את שיקה, שלום. אווירה, תן לו את שיקה. רגע, עומר, נו, איך הגעתם למוניות? זה היה מבריק בעיניי. המוניות, מנכ״ל גט, מרק, חבר טוב שלי. כן, בחור, גם זהב. איש מדהים. איש מדהים. ודיברתי איתו, בהתחלה חשבנו איך לעשות איזשהו משהו להנגיש לחיילים שיהיה להם יותר נוח להגיע. מדהים. ואז הם אמרו לי, תשמע, אנחנו בגלל שיש את החברה, לא משנה, אמרתי להם, תשמעו, אני רוצה להכניס איזשהו סכום לגט, אתם תורידו את ה... כמה? סתם. אתם תורידו את העמלה שלכם, תורידו אותה, שאתם גם גובים שם איזה משהו, אמרתם, תורידו את זה, זה התרומה שלכם, אני מביא את זה, ובואו נתחיל. טוב, שמתי סכום מכובד, ושמע, ביום הראשון, כל נסיעה זה כל החיילים יוצאים מהדרום מהצפון, אז כאילו כל נסיעה, איזה 100 שקל? כל נסיעה זה 500, 700, 600, 800. עכשיו תכפיל איזה ב-200 נסיעות, ב-400 נסיעות, הלך כל הכסף ביום. הלך הכסף, הלך הכסף. כן, זה מלא. עכשיו אמיתי שבאמת מה שיפה במדינה שלנו וגם בכל האנשי עסקים ובאמת בכל המגזר, כולם פתחו את הכיס וכולם תרמו, גם אנשים, גם אומנים, גם אנשי עסק, באמת, כולם. כל מי שרק הרמתי לו את הטלפון, כאלה שעבדתי איתם, לצורך העניין, זה התחיל עם הראל ויזל, חייקתי לה הראל. אפשר להגיד שמות, אנחנו... כן, ברור. לא, ברור. טוב זה מצווה. עומר, זה רק עומר עושה את הראל. אני אשמע את זה באפס. אני אשמע את זה באפס. סליחה, אני מפסיק, אני מפסיק. זה רק עומר, זה רק עומר. אני לא שטיח לעומר. אני מפסיק. אז באמת החבר'ה של גט טקסי ישר נהנו וחייקתי להראל, אמרתי לו, הראל, תקשיב רגע, אתה רוצה להיות שותף, אני עושה פה איזה מיזם, בוא תביא איזשהו סכום וזה, אומר לי, שומע,
תרשום 200 אלף, ביי. מדהים, מדהים. ככה, עכשיו 200 אלף החזיק יום בערך. כן, ואז, כן, עכשיו כל חברה, גם פרסמתי זה כאילו באינסטגרם, אתה יודע, לתת להם את הכבוד. כן. ואז מה שנוצר, נוצר פה ווין ווין ווין. למה? כל בן אדם שרצה בעצם סוג של גם, גם לא, לא שרצה פרסום או משהו כזה, אבל אתה יודע, ידעת לתרגם את זה לאיזה שומע. בוא רגע, אתה רוצה לשים, ואז אייל ויקטורי רצה. אמרתי לו, תשמע, במקום שאתה מפרסם עכשיו בטלוויזיה, אתה הולך עושה פרסום עכשיו למה, בוא תביא, אתה גם מקבלים את זה. אני בטוח שאנשים לא חשבו על הפרסום של הדבר הזה, כי אנחנו הרגשנו את זה גם בחמה שאנחנו פתחנו פה בשכונה. אנשים לא ידעו, כאילו, הם כל כך רצו לתרום. תקשיב, היה שלב שהבית שלי, היו כאילו, היו מחולות אצלי בדשא, אחי. לא, אתה לא יודע, מה, פתחנו שם אוהלים, התחלנו באוהל קטן, נהיה אוהלים כל אוהל 10,000 מטר. ואז אתה מקבל איזה פרס, מה שם? התרגשת. ואז כן, ואז מרים פרץ חיגה אליי. ככה הייתי מלגיש לך את הפרס, ככה ופחדת מזה. אני יודע שהייתי אמור, דיברו איתי, אמרתי לו, עומר, אתה יודע אני אמור לגיש לך את הפרס? הוא אומר לי, בבקשה. לא. אם הוא מגיש לי את הפרס, אני מת. לא, מייט, לא, אומרת. לא, קשה להתחבר עם מכובדים. כן. איתי קשה לך, אתה תמיד אומר לי, אתה נראה הכי נורמלי, אני מייצג. אתה מייצג, האמת שאתה מייצג. רגע, אבל אתה מזכיר את יעל מדי פעם, אנחנו מדברים על זה. אז רגע, הנה השאלה הבאה שאני רוצה לשאול. זה באתי לשאול. אז תשאל אתה. לא, תשאל אם אתה רוצה לשאול. אני אשאל. אותי מסקרן, לא, לא. רבים, אני אשאל. אני אשאל. אני חושב שאני יודע מה אתה רוצה לשאול. תשאלו ביחד, תשאלו ביחד. אני רוצה ברור שאני. ברור, אחי ג'נטלמן, כפן, נשמה. תגיד, אני סתם עושה פרצוף מובטל, למה היית כשאני איתך? כן, צודק. למה עומד ביישן? שבע רמות מעליך, הסתכלת במראה פעם האחרונה? וואו. שבע רמות מעליך. נבחר למאה פרצופים הכי יפים באירופה. דבר איתם, עזוב אותך מה נפרד. תקשיב, שלום, עזוב, נו. אחי, מה יש לך פה בחור, אחי? קזחסטן זה אירופה? לא, אחי, יש לך דוק עם קזחסטן זה אירופה. יש פה בחור מאוד יפה. יש פה בחור ג'נטלמני, מריח טוב, סטייל, תראה את הסטייל. איך התחלת איתה? שלח לה... אין, לא מאמין, הוא פחדה, זה ביישן. רגע, בוא נראה כמה שמות זה דבר חזק. זה לסיפור אמיתי? רגע, לפני אמיתי, בוא נתחיל שמות. אני השמוע שאני מכיר, ולא שאלתי אותו, אני חושב היא עשתה איזה שבת באיזה מלון שהם עשו פעם, והוא שלח לה לפני שבת איזה משהו לשבת, פרחים או איזה משהו. כן, שלום, רגע. אני שמוע על עומר ויעל, לא, אין לי שמוע. אתה? אני שמוע שזאת בכלל לא יעל. אה, כן. שזאת מרגול, וכל פעם שהם יוצאים החוצה, היא שמה מסכה של יעל של ביעל. אז מה היה, עומר? אני שמעתי. אוקיי, אז ככה מה שהיה. שלום תשתה. יופי. אני ראיתי, היא עלתה, לא, ככה, ההורים שלי... תראה, הוא מגבגב שהוא מדבר על יעל! סקו. ההורים שלי שיפצו את הבית. זה נקרא, הלך הילד. אוקיי, תקשיבו. הלך הילד. ברק אומר שבקבוצה שלנו קראנו לו גלעד שלי תקופה. כן. כן. אתה יודע, זו בדיחה שהוא... לא, צריכים לשנות את זה, אני כבר יותר קליל ממגניב, לא? אני אוהב את זה, אני נהייתי בקשר עם עומר יותר מאז יעל. אני של בית, אחי. כן, אחי של בית. מאז יעל נהייתי בקושר הרבה יותר עם אירוי וגל, הכל טוב. אז אולי ניתן לו לספר. לא, למה, בוא נדבר. לא, אוקיי, טוב, אוקיי. אז ההורים שלי שיפצו את הבית, סבבה? ועברו לסטאי. אוקיי. ביפו. אוקיי. יופי. עברו לסטאי. אבא שלי אומר לי, תגיד, יכול להיות, ראיתי את יעל בלובי? אמרתי לו, לא יודע, יכול להיות. אמר לי, טוב. אבא. יניב. יניב שלנו. יניב אחראי על הבלגן. יניב המיזנטרופ אמר לו, יש מצב. הוא גם לא יודע אם זאתי מרוב שהוא אנטיפט. הוא זרק לך, הוא שתה. כן, אבל הוא גם לא בטוח, כאילו מרוב שהוא... מה, ראיתי או יעל שלבי או יונית לוי. כן, לא זוכר, לא יודע. לא מכיר, לא מכיר, לא מכובד. נו, בלובי בסטאי. יופי, אני פתחתי את האינסטגרם, ראיתי בסטורי שאלתה סטאי, קפקף סטאי, סטאי, סטאי. אני באותו שלב החלטתי לשפץ גם משהו בבית. אוקיי. יעל שם, אני משפץ. החלטתי לשפץ, ועברתי לסטייל, עד ההורים שלי, מה? במקרה... לא, ההורים שלי היו שם, יש לי אליבי כי ההורים היו שם. אוקיי. ההורים היו, יש לי אליבי. אוקיי. ואז עברתי לשם, ואז דיברתי עם המנכ״ל במלון, היום שישי, אמרתי לו, שמע, שלח לה בקבוק יין, תגיד לה שאנחנו פה... אני סיפורי, מה חליטו, מוניות, וזה מוניות. ענק, אתה שולח יין? תקשיב, שלח לה בקבוק יין, תשאל אותה אם היא רוצה כל כאילו המשפחה, כאילו אנחנו מכיר, לא, אני מכיר את יעל קודם כל שבע שנים אחורה. כן. מה? היה להם סיפור לפני. לא, היה לנו לפני, כאילו הכרנו לפני והיינו מדברים וזה וזה וזה. והיא הייתה עדיין ילדה. נכון. קטנה. נכון. אני גם הייתי קטן. נכון. קטנה. ילדה ילדה, הוא רק שבוע לפני 18, אני לא ידעתי. לא ידעתי. לא ידעתי, כמו בכוכב נולד.
ואז, בקיצור, ואז שלחתי לה, והיא לא באה. איזה מלכה. זה יפה? לא יפה. לא באה? למשפחה? לא באה. לארוחת ערב זה לא בא? לא בא. לא הדליקו, אמרה, כפר, אני לא מראה לו בקלות. בדיוק. טוניסאית, אחי. זה טוניסאים, אחי. רגע, ואז מה קורה? ואז יצא שבת, הייתה לי הופעה במנורה, ו... אמרתי, אני אזמין אותה, כאילו, מה זה עכשיו להזמין להופעה, כמו איזה ילד כזה מפגר, כאילו, אנחנו לא מדברים. תן עליך, אחרי שאמרה, לא, אני לא הייתי עושה עוד מוב, אתה לא הייתי עושה. לא, יצאתי להתקפה. מלך, יצאתי להתקפה. הבן אדם עבר לסטאי, יותר מזה שיפץ את הבית במיליון שקל בשביל לעבור לסטאי. סתם, סתם, לא, ידעתי, היה לי אליה משהו שנים, ידעתי שזה זה, כאילו, הבנת בבטן, בזמן. בגלל האופי, לא בגלל ש... ברור, רק בגלל האופי. הוא לא מעניין אותו היופי, רק האופי. לא, זה יצא, האופי תמיד עשה לו את זה. יצא לי בפוקס, שהיא ככה יפה. יפה, כן. אני אומר לך, זה לא קשור. הוא בחיים לא ראה אותה, זה רק טלפונית. הכל. הוא נזכר שהוא היה צעיר, שהיה לו איזה רגע יפה עם אישי. בדיוק. נו, ואז היא, זה, כן. נו, אומר. ואיפה היינו? בהופעה, באת לתקוף, אמרת לו תוקף שנית? כן. תוקף שנית בהופעה. כן, ואז, אימא שלי אומרת לי, ראי אימא, אני בחזרות שם וזה, אומרת לי, שמה, ראיתי את יעל בלובי, נגיד לה לבוא להופעה, אני אומר לה, אימא, לא. את לא אומרת לה לבוא להופעה, לא קשור כאילו. עכשיו שרון עושה גם מה שאומרים לה. אז היא אמרה לה לבוא, ישר, תבואי להופעה, ולמת לו זה, ופה ושם וזה וזה וזה. ואז היא באה להופעה, ואז נשארתי בסתאי עוד איזה חודש כזה. סתם? לא, שיפצתי. היה שיפוץ. דרך אגב, עומר עכשיו גם בשיפוצים, מי שלא יודע, הוא גם... סיימתי. הוא סיים שיפוצים. עומר משפט שנים כבר. סיימתי. עומר אדם גם סיים את השיפוץ שלו, והוא עדיין חי פה בשכונה. הכל טוב, שמענו עליך. איזה כיף בשכונה פה. עזוב, אל תעבור נושא. נו, רגע, נו, אז אתה מזמין אותה להופעה, ואיך זה קורה? אז היא באה להופעה, גם בהופעה לא כל כך עוד תקשרנו, גם אני הייתי בבלגן, וגם זה, וגם... הופעת. הופעתי. וזהו, ואז עברתי לסטאי, ולאט לאט. מה? מה זה לא? מתי נהנה? מתי הבחור נהנה? מתי הבחור נהנה? האמת שזה היה בפורים. בפורים? זה היה בפורים. כמה שנים? שנתיים, שנתיים, כן. זה היה בפורים. פורים זה זמן טוב. אין על פורים. כי אתה בא מחופש, היא לא ראתה אותו איך שהוא נראה באמת. בדיוק. אתה תמיד נראה טוב. זה מה שקנה אותה, אתה לא מבין? סעד לא יד, הנפלה. זו השאלה הבאה שלי. אתם יודעים, פעם איזה ביליארדר אחד שאלו אותו, מה זה הצלחה בעיניך? אתה יודע מה אמר? הוא אמר, הצלחה בעיניי זה שאתה... שילדים שלך גדלים והם עדיין רוצים להיות לידך. מדהים. זה הצלחה בעיניי. עומר אדם, משפחת האדם, תסתכלו איזה יופי, ההורים, עדיין עומר גר ליד ההורים. ברוך השם. רואי גר במרטף. נו, נו. רואי כל יום הורג חיה אחרת שם למטה, אני דואג לו. צריך לשפץ את רואי, צריך לשפץ אותה. מה, אני רוצה ללמוד באמת מיני ושרון. מה הם עשו נכון שהילדים שלהם עדיין רוצים להיות לידם? מדהים. אני חושב שההורים שלי באמת זה חיבור מטורף של ניגודיות קיצונית מוחלטת. וואו, אבל כן. בהזיה. בהזיה. אבל עדיין זה כזה. ובגלל זה יש אהבה מטורפת. באמת, כאילו כל פעם אומרים לי, תביא לי את זוג כאילו לדוג... כי באמת היום גם הגירושים עלו, אתה לא וואו. מכיר הרבה זוגות וואו. שחיים הרבה זמן ביחד לא. ואוהבים ומכבדים וכאילו... וואו. אני אומר לך, בחיים לא שמעתי את ההורים שלי רבים כאילו. לי הייתה את הזכות... בחיים. לי הייתה את הזכות לחתן את שרון ואת יניב. כן. ב-25 שנה או 30 על הזוג הזה, אמרתי, איזה כיף שיש עדיין זוגות כאלה, עם ערכים כאלה, ובאמת, עומר, עזוב שאנחנו חברים טובים הרבה שנים, זה באמת זכות גדולה לגדול במשפחה כזאת, ואני מקווה, אני יודע שאתה מעריך את זה. נכון, תחשוב איזה כיף זה, שהילדים שלך גדלים, ותחשוב, הוא יכול לגור בתל אביב, הוא יכול לגור פה בנוף ים, אחי, הוא גר ליד ההורים שלו, אחי. זה כיף. זה באמת הצלחה. אחי, וסבא וסבתא. כן, זה הצלחה. ועוד משהו קטן, שאני רוצה שנתעכב עליו. את יודע שישבתי עם אמא שלו פעם בארוחת ערב, היא אמרה לי, אתה יודע שעומר, אחי, הוא בתור תינוק היה בפסטיבלים של אהבה מטורפים, אחי, היא לקחה אותו, הם ישנו בארסל, אחי, בום בומלו, וכאלה, בגיל שנתיים. סגול, אתם מכירים איזה פסטיבל סגול בחוף דור? כן, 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 בטח, אני יודע על זה. אני ילד בן 9 או 10, נוסע עם אמא שלי לפסטיגל, כי היא עושה, אתה יודע, סדנאות ועניינים, בטח. סדנאות ועניינים.
ואנחנו מגיעים, ואני גם לא יכול להגיד לה לא, כאילו, אמא שלי ואני ילד קטן, אין לי ברירה. כן. מגיע לפסטיגל, טוב, אמא, איפה יושנים בה, וכולם, וג'אנגלינג, וכאלה, והופעות פה ושם, ולחול, ויחפי, אין כיף כזה. ואני אומר, טוב, אמא, איפה יושנים? אני לא אשכח את זה, נשבע לך שלום, שומע, הייתה עמדה של הרסלים, שכאילו אנשים נזרקים שם כזה ביום, ומתגלגלים, וממשיכים, אתה יודע. באים לרבע שעה. כן, נגיע. אמא שלך ילדת וודסטוק כזאת. כן, היא אומרת לי, טוב, אנחנו, מה, מסתדרים, שם פה להרסל. אמרת, אמא, מה אני שם? עכשיו, שנו להרסל, וקמים בבוקר, ואין, אין. אז מה אתה, אז כאילו, מה אני אומר? יש פה, יכול להיות שזה השפיע, לא אומר. מה? הדבר הזה, זה פתח לו את הלב, נראה לי. כל האהבה הזאת והפסטיבלים, תחשוב, הוא לא ילד שגדל, כאילו, הוא גדל. שרון הביאה איזה משהו. שרון הביאה אנשים, היא אוהבת אנשים. והביאה את זה לעומר. גם לשרון יש יכולת, אמיתי, אמא שלך, לראות הבן אדם. היא יכולה להיות איתי דקה, ואחרי דקה היא תגיד לי משפט שהיא גלתה מי אני. בגלל זה היא לא סובלת אותך, שאתה יודע. נכון. שרון שאלה אותי שאלה מאוד יפה, פעם שלחה לי אס-אמס מאיזה ספר, אמרה לי, אם לא היית מפחד, מה היית עושה בחיים? וואו. ככה קמתי בבוקר, אמרתי. איזה גאונה. מה אתה הייתה תשובה? מה היית עושה אם לא היית מפחד? קודם כל לא הייתי במה קשור. תכלס, אם לא היית מפחד וזה מה? אחי, אני אומר לך, זו תשובה שאני עדיין עובד עליה. אני לא יודע, אנחנו... הוא לא המשיח בכלל ציון. כן, אני סוג של... אנחנו גם נגיע לסיפור הזה. רגע, ואיפה זה פוגש את ההורים שלך שאתה טס לדובאי פתאום, ואתה עוזב רגע, ואז מה? אז שמע, אני אגיד לך, מה אבא שלי כאילו, הוא משחק אותה שהכל עובר לידו. כן, יאני בלא רגיש הזה, בסדר, לא אמין. כן, כן. אבל אני אומר לך שהיה להם, אני מקווה שהיה להם קשה. אנחנו, תגיד, זוכרים את הערב שהוא נסע, שבאנו ובכינו שם. כולם בחור. מה בכינו? באנו אחרי 4 דקות, היינו בלי חולצות, בצנו לעצמנו והלכנו הביתה. אבל אז בכינו, היה שלב שכולם בחו. איך הם הסתדרו עם השנה הזאת, אומר? שמע, האמת שהם אמרו לי, כאילו, הם יודעים שאני, יש לי פעם ופתאום אני עובר לתל אביב. טוב, דובאי זה טיפה יותר קיצוני מתל אביב. אבל הם לגמרי הבינו אותי. אני אגיד לך מה, אני כל החיים יש לי כזה את ה... יש לי סוג של... עכשיו זה כבר נרגע לי, לאחרונה, אבל גם בגיל צעיר, אני זוכר ששאלתם אותי קודם, אני הולך איתכם רגע אחורה להתחלה, אז אני נגיד בגיל 17 כזה לפני הצבא, החלטתי כאילו שדי, אני לא רוצה, לא רוצה לעשות את זה יותר, כאילו אני לא יכול, לא יכול ששואלים אותי מה... לא יכול ש... היום אומרים לי, הבאתי אותך להופעה. כן. מה זה הבאתי אותך להופעה? מי אתה שתביא אותי להופעה? קניתי אותך. קניתי אותך. עכשיו, אני אומר לך, זה היה מטריף. היו קוראים לי זמר. היו קוראים לי זמר, הייתי משתגע. תחשוב, זה ילד מתבגר, אסי. לא, רוצה להבין. תחשוב, אני בגיל 15, 16. רוצה להיות זמר. לא יודע מה אני רוצה. כל הסיפור הזה הוא השתלשל כזה, אני אספר לך את זה גם... כאילו, אתה במקרה הגעת, כוכב נולד מה? אהבתי תמיד לשיר, זה לא ש... אבל לא חשבתי שזה מה שאני אעשה, שאני אגדול. כאילו, רציתי להבריז מבית ספר ביום שהלכתי לאודישן. גדול. תחשוב, אם הוא לא היה שר, הוא היה מוכר ארטיקים. לא, היה שר, עומר היה מגיע לשירה מתי. לא, תמיד אהבתי את זה, אבל לא חשבתי שאני אעשה את זה, או אעסוק בזה. אני אגיד לך משהו, אני איתך בדובאי, ראיתי אותך. רגע, שנייה, לפני דובאי. אהבת את היסוק. אהבתי את ה... אהבת את היסוק. הוא עושה לך חווים, כן. אבל רגע, אבל השאלה... לשוחח. לשוחח. תסיים את הסיפור. אז בגיל 17 רצית להפסיק. מה עושים? אז הפסקתי הכל. וכי אמרתי למשרד, טוב, תשמעו, בואו לא ניקח הופעות יותר, עזבו, תנו לי לחשוב. אני זוכר ממש, סימסתי לחברים שלי, תקשיבו, הפסקתי, בואו, אני כאילו חוזר אליכם. חוזר לבעיה. שמע, כי אתה כל יום עובד גם, אתה כל יום פתאום במועדונים, אין לך זמן, לא לחופשות. ואתה אוהב לעבוד. אוהב מאוד לעבוד, כן, אבל אתה יודע, עד גבול מסוים, אתה בגיל צעיר, ואתה רוצה קצת גם את השקט שלך. וואי. נו. ואז הפסקתי לאיזושהי תקופה. הפסקתי וראיתי כאילו שזה לא נעלם ביום, זה מקצוע שהוא, זה מה שתמיד הכי מפחיד אותי, שהמקצוע הזה, אני חושב שהוא מהמקצועות היחידים שהוא יותר גדול ממך. הוא בוחר אותך. לא, הוא יותר גדול ממך גם. ואתה פתאום רואה את האופרציה מסביבך גם, וזה משהו שאתה תמיד חוזר אליו, גם עכשיו שטסתי לדובאי. אתה בסוף לא משנה מה, אתה חוזר לזה, אני לא יודע, יש איזשהו חיבור, יש איזושהי אנרגיה שקורית ש... יש לנו משחק תמיד, שציון תמיד שואל אותי, הוא אומר לי, אוקיי, 100 מיליון שקל, אתה מפסיק עכשיו, יש לך, אני נותן לך 100 מיליון שקל. אל תשחק את המשחק הזה עם עוד. לא, אסור לך לשיר, אסור לך לשיר, אסור לך לעסוק באומנות שלך. זהו, אסור לך לשיר, אסור לך לעסוק באומנות 100 מיליון. אסור לך לשיר בכלל? אסור לך לשיר גם עם החברים שלך לבד, עם עצמך לעשות מועבדים, אין. אתה לא יכול. אתה מבין? הוא ישב פה שר. אבל מה אתה עושה? שמע, זה לא, לא בצריך. שמע, שר בשקט בלי שיצרו. לא, אבל אי אפשר. תן לו 30,000, נגמר את זה. נגמר את זה. 30,000, הוא בורח לטיימן. אני תמיד ששואלים אותי, שמע, לא יעזור, תחשוב, אנחנו באמריקה, לדוגמה. אתה לא עובד כמו שאתה עובד. ברור, בכל מדינה בעולם.
ציון, בכל מדינה בעולם. אתה עושה טור ונח שנתיים, אחי. ברור, אבל אתה גם סיכוי גבוה שקורה לך משהו נפשי. נכון. מחלת נפש, בדיוק. אני תמיד אומר גם ברוך השם, כי הוא תמיד שואלים. אגב, באמריקה... אדם נוסע או אנחנו נוסעים לפה שלוש שעות, אף אחד לא יודע מי אנחנו. נכון. אם היינו באמריקה, תחשוב, אין לך לאן לברוח. אז זה מה שרציתי להגיד. איך הם טסים? לאן הם טסים? איפה הם? טים בקטו יודעים מי זה ברד פיט. זה רק יאכטות. רציתי להגיד שכשהייתי עם עומר בדובאי, אני כל כך נהניתי לראות אותך, כי היינו שם כמו שני ילדים. וואי. יצאנו, אף אחד לא הכיר אותנו. באמת כמו שני ילדים חובקים ברחוב. אתה לא יכול לעשות את זה פה. והיה... היה קצה, כמו שצריך, מה שנקרא. היה כיף. מה זה כיף, אח שלי? אני במזל פה. מה עם בועז? לחיי בועז. לחיי בועז. אני במזל פה, שלום. אני הייתי אמור להיות עצור פה שוב. אני רוצה לשמוע את הסיפור הזה. לא עכשיו. מה, שקצת? הזדמנות. מה אתה שותה? הכל טוב, אני שותה כל... תגידו, רוצים לגמור אותי? תגידו רגע. ברור, פורים. נעשה ברק קטן תוך כדי שאתה מספ... תוך כדי שאתה... לא ברק בא הזה. בא לי שיר, אנחנו בכל זאת... לא, עוד לא. חכה, אנחנו, אני, עד שיש לי אותו מדבר, אני, אנשים שמו אותו שר, חכה, אני יכול לשמור את השיר בסוף. אבל אז נפתח, תן לו, בוא נדבר איתו. אבל הוא לא יכול לשמוע טישר. הוא לא יכול לשמוע טישר, רגע. אוקיי. אנחנו דיברנו על יאללה, אני ממשיך את זה רגע. מה, אתה יודע, אני פעם שאלו אותי, למה דווקא יאנה? אני שואל אותך, אז אני מעביר אליך את השאלה. למה דווקא יאל? קודם כל, אני חושב ש... באמת יש לה ערכים ב... לאיפה שאנחנו נמצאים ולדור שלנו ולזה, ובכלל יש לה ערכים שקשה למצוא. מעבר, כולם מכירים אותה איך שהיא נראית, אתה יודע, שנראית ברור. סבבה, שנראית חמוד, כאילו, סבבה וזה, ומדגמנת קצת, מדגמנת פה ושעה, קמפיינים כזה, בקטנה, כן. חמודה, לא משאיר תשומת לב. כן, כזה סבבה. כן. אבל זה נשמע קלישאה, אבל באמת, כאילו, יש לה נשמה וערכים של... בחורה כאילו של כבוד של פעם. ואתה חבר, חשוב לך ערכים ו... מאוד. ואם לי יש נגיד נורא ערכים וזה, ואני שם פעמה, איפה אתה? מה אתה בגלל את המוח? אתה, אני אסביר לך. מצאת ערכים. אתה, אני אסביר לך. מצאת ערכים, אתה מבין? הוא משחק לנו אותה עכשיו בסדר. לא, אבל זה השילוב. הכי יפה בעולם. אבל יש שילוב. רגע, שנייה. ברור שיש לה ערכים. אני שומרת שבת. הנה. לאן תיקח אותי כפרה? איפה נלך? לא, אני ארים לו עכשיו, זה יפה שם. זה הייתי אדום, תראו את זה. התחלתי להסמיק. בהמשך לתשובה למה שהוא אמר מקודם על ההורים שלו, אני חושב... זה ארץ, זה אלכוהול. לא. אני רוצה שתשאיר את כל השיר. אני חושב שהוא בא, הוא ראה את הזוגיות של ההורים שלו. וזה חשוב לו לראות את הדבר הזה, לא, אבל אחי, מה אנחנו בסך הכל עושים בחיים האלה? זוגיות. ממחזרים כל הזמן, ממחזרים. אנחנו לראות את הזוגיות של העולים התגלשנו, אבל. מה נתמעת? אמינו, זה בעיה גם, כי למה? אסתר, אנחנו אוהבים אותך, אסתר. דבא, אני אוהב אותך, דוד, הכל טוב צוחקים. רגע, מלך לחיים. דוד, הכל טוב צוחקים. רגע, פחד. לא, אבל אני אוהב שהוא אמר את זה. נכון, לא, תשמע, אתם זוכרים את המופע הזה, אני תמיד אומר את זה בכל פעם שיוצא לי לדבר על זמרים. המופע בפארק הירקון, 50,000 איש, אנחנו יושבים, הוא הזמין לנו שווארמה, הוא מסתפר באמצע התספורת, הוא קם ופינה לנו את השולחן, כי זה עצבן אותו שאנחנו עדיין יושבים לכלוך. גם ליעל יש את זה. לפעמים אנחנו מתארחים אצל מעלול וזה. אחי, היא סימה, היא מפנה, היא באה איזה, יש לך את הכלים. אחי, אין מערך כזה. הייתי עם חבר בדובאי, תקשיב, יצאנו, הבן אדם היה בא עם גרביים וסנדלים, בועז. עומר אומר לו, אתה איתי צמוד, לא הכניסו אותנו לשום מקום. אם לא עומר, אני לא נכנס לשום מקום. לא, הוא בא עם סנדלים. הגענו למועדון. לא מכניסים שם סנדל וכפכף. עומר סגר את המקום למועדון על שמו, הוא בא לבחורה שם, מכירה אותו, אמר לה, תכניסי, אומרת, הוא עם סנדלים, אני לא מכניסה אותו. הוא אומר לה, בשבילי, בלגן, וזה אומרת לו, מתקשה לנהג שלו, אומר לו, אח שלי. אומר לו, איזה מידה אתה? הנהג אומר לו, 45, הלך עם בועז, לקח את הנעליים של הנהג, הכניס אותו למועדון. עכשיו אני פרנואיד. יום אחרי, מסמס מישהו, היי זה מוחמד, הנהג שלו, חשבתי עוקבים עליך הרי בדובאי, חסמתי אותו. שם אותו, הוא רצה להחזיר לו את הנהלה, בוא לקחת את הנהג. סבסי, הוא מכיר אותי, הפרנואיד, חסמת אותו, זה הנהג שלי. יומיים הנהליים אצלי במלון. רגע, אז... איזה צחוק. מעבר לערכים, עומר. מעבר לערכים. ספר רגע על הזוגיות שלך ושל יעל, מעבר
למה שחיפשת ומצאת? שמע, קודם כל, בזכותה אני שומר שבת. שזה משהו... שזה... לא, זה באמת משהו שאני חושב שמעבר, כאילו מעבר לקטע דתי, באמת זה חשוב. ברמה האישית, קצת שקט, גם עם המשפחה, אתה סוגר את הטלפון, אתה מדבר, אתה יושב, אתה קורא ס... טוב, אז אין לי כוח אליכם. אין לי כוח אליכם, למה באתי לפה? שתוק אומר, רגע, אומר, איזה ספר, איזה ספר קראת? איזה ספר, קורא ספר. כן, אומר, איזה ספר. האחרון, איזה ספר. אתה יודע מה, אני אשאל את זה הפוך שלום. מה אתה קורא עכשיו? חוכמת המוח היהודי. גאון. כן, מה ציון, מה אתה? לא, אתם תמשיכים. הוא קורא. אוקיי. נו, חוכמת המוח היהודי. חוכמת המוח היהודי, רז כץ, מה אתם רוצים לדעת? לא, יפה. אוקיי, עוד משהו. ראית ספר על הרצפה, זכרת. על מה הפרק הראשון? על מה הפרק השני? על מה הפרק השישי? אוקיי, אז אתם רוצים לשמוע? טוב, די, בואו נעבור נושא, אבל אין בעיה. אומרים, לא, בודקים, באמת, בספר כאילו חוקרים למה אומרים על היהודים שהם הכי חכמים בעולם, אם זה קלישאה או אם זה אמיתי. אמיתי. יופי, אבל מאיפה זה הגיע? אומרים שבגלל שהיהודים בחרו להאמין במשהו שהוא, הנוצרים האמינו בזה, זה, באלילים וכאלה, כן. היהודים האמינו במשהו שאתה לא יכול לראות, אז זה פתח להם, אז זה פתח כאילו את הדמיון, ופתח את כל הגשמיות של... מדהים. ומספרים את זה, ומדברים, והוא חוקר, והוא נפגש עם אנשים, וזה טוב, אז בוא, אני אשלח לכם את הספר. סיפרו לך את הספר או שקראת? אני בעמוד 79, לא סיימתי את הספר, אני מודה, והתחלתי עוד ספר. טוב, יאללה, בואו נמשיך, בואו נתקדם. אז אוקיי, רגע, אז בואו שאלתי אותו מה אתה עושה, אני קורא ספר. זה עברתי כבר לסיציליאני, עזוב, נו. נראה? עזוב. אמר לי, אני בדיוק קורא ספר. עזוב, נו. הבעיה, אתה יודע מה הבעיה? מה קרה לו? מה? לא, לא. בן אדם אינטלקטואר, סחי, די. אתה יודע שעד היום לא סיימתי קופיקו? באימא, אמיתי. אני אגיד לך מה, לא סיימתי לא את זה ולא טעו, אבל אני קורא. טוב מאוד. טוב מאוד. אז אפשר לסכם רגע שהוציאה ממנו את הטוב. גרמה לו לשמור שבת. נכון, השתבר. משרה עליו את מערכת היחסים שלו ושל של אבא שלו ושל אמא שלו, מה שגורם לו רגע להתרגש. וגם איפתה אותו, אומרים שבני זוג עם הזמן נהיים דומים אחד לשנייה. אוי ואבוי, שזה לא יקרה ההפך. שזה לא יקרה ההפך, אסי. תחשוב, יעל מתחילה להיות דומה לעומר. שיו, עם זיפים כזה, וואו. כן, לא, אבל אתה יודע, אני רואה אותם הרבה ביחד. זה באמת זוג מעניין. הם יפים, הם אוהבים, הם טובים. תודה, תודה. אתה רואה, אתה רואה שזה זוג טוב. מתי אתה מציע? תגיד רגע. כן, תעשה לי סבדדית רגע. שנדע מתי סבדדית. אני אעדכן אתכם. יאללה, איפה? אפשר להפתח את האריך. עזוב מציע רגע, אתה יודע מה אני אומר לעומר שנים? מה? הרי מה עומר עושה לנו כבר 10 שנים? שולח לנו, לא, שולח לי אס-אמסים ב-2 בלילה, בואו לזה, לא יודע למה הוא שולח לי, אני אומר לו, עומר, אני קם עוד 3 שעות לילדים, אחי, או שיש לנו צילומים, זה... אתה חי חיים אחרים, מה אתה... מה אני רוצה כבר שיהיה לעומר? הוא שם. מה אני רוצה שיהיה כבר לעומר? שלום, הוא שם. לא, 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 אני רוצה ככה. אני רוצה ככה, שאני מתקשר אליו. כפרה, בוא לציון, 11 בלילה. כן. שמה הוא יגיד לי? מה יגיד לך? ואני שמע ילד בוכה ברקע. אחי, אני לא יכול, הוא גומר אותי, לא ישנתי 4 ימים. אל תתקשר אליי יומיים עכשיו, דבר איתי, ביי, ביי. ואז מה יקרה? ואז מה יקרה? אתה יודע כמה מחכים לי כמוך? אתה יודע איזה רשימה של אנשים יש שמחכים לי? קודם כל אומר מאוד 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 נרגע, בוא. זה לא אומר שאנחנו מכירים מלפני שנתיים. מאוד רגוע. אומר לך, אני עובד עם רוי. אני עובד עם רוי, אין לי מי לעבוד. היה לי פעם שיחות עם עומר 5 בבוקר, אח שלי. סיימנו, זהו. בפקל, נגמר, אין לי אותו. אהבה שתלויה בדבר. כן. בטל הדבר, פטלה אהבה. ממש ככה. עכשיו, אפרופו מה שדיברנו קודם עם מערכת, עם עומר, אפרופו מה שדיברנו קודם, עם הכן מתראיין, לא מתראיין, אתה חושב שזה משהו שהשפיע על מערכת היחסים שלך, כאילו, עם התקשורת? כן, ברור. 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 תגיד ברור. ברור? ברור. קודם כל לא. באמת, באמת. שמה, אני אגיד לך מה. באמת, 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 באמת. אני נורא מתרגש, אני נורא, נורא מתרגש. בלי בדיחות פנימיות, רגע, אני רוצה שהוא יענה. אני רוצה שהוא יענה רגע בלי בדיחות. באמת, באמת, באמת. קודם כל זה כל כך מרגש שבאתם, באמת, באמת. באמת, באמת, באמת. אנחנו מדברים על ניר שעיצב גרפית, האלבום החדש שלו. גאון, צייר בינלאומי, אומן בינלאומי. גאון. כרגע אמור להיות פה יוגה והשתלטנו לו על המקום, הכל טוב. שלום, אני תשיב. חושב, ברור שזה פגע לי, ברור. למה אתה אומר פגע? כאילו, שאלתי אם זה השפיע, אני לא אמרתי פגע או לא פגע. זה פגע לי ביחס אליהם, כי מן הסתם, אם אתה עכשיו... מסרב רעיונות, כאילו. מסקר, או גוף תקשורת או משהו, ואתה מסרב רעיונות על בסיס קבוע. אני אגיד לך מה, היום כבר מבינים שאני לא עושה את זה, אולי אחרי הדבר הזה יהיה לי עוד פעם, אני אחזור לתקלה. אז בוא נראה, אבל... אני אגיד לך למה אני שואל את השאלה, כן. כי בזמן האחרון שמתי לב לזה יותר ויותר, שאני מרגיש כאילו לפעמים
כתבים שכותבים דברים כי אולי הם לא קיבלו את מה שהם רצו ממך. לגמרי, זה קורה לי מלא. אין תשובה, אז אני אכתוב מה שאני רוצה. אתם יודעים שבדובאי, דרך אגב, אם אתה מוציא דיבה על מישהו וזה לא נכון, זה שנתיים כאלה. כן, יש שם חוקים מדהימים. אחי מטורף. כשנדבר על חוקים פה, אתה רוצה להיכנס לחוקים פה? בוא לא נכנס לזה. לא רוצה להיכנס לחוקים. עזוב, נו, אל תדליק אותי. בחיית רבק. ישנים בעמידה פה, אל תדליק אותי. עומר, אבל לא נדפקת בדובאי חצי שנה. כן, היה לי קשה. לא יעזור, יש פה משהו. לא, יש פה משהו במדינה שאין, אי אפשר להסביר את זה. אין, זה האוויר מחכים פה. לא, אחיו. החיבור. האוויר מחכים. אתה יודע, שאלו, ציון, ספר את הסיפור, סיפרת לי שלשום על ששאלו את, איך קוראו לו? שהוא שאלו אותו איפה הוא גרת בכל העולם. פרנק סינטרה. אוקיי. פרנק סינטרה שאלו אותו, תשמע, אתה חיית בכל העולם. יש לו בית כמעט טסי בכל העולם. בכל מקום, אפילו בווגאס יש לו בית. ידוע, מה זה? והוא אמר לו, מה המקום הכי טוב לגור בו אחרי שאתה, יש לך באמת בתים בכל העולם. גרת בכל העולם. אז הוא אומר, המקום הכי טוב לגור בו, זה איפה שהחברים שלך. זה כל כך נכון, כי בסוף, זה איפה שהחברים, וזה לדפוק לו, איפה אתה? נכון. אני בא אליך כוסית, אני בא אליך לשבת. אגב, את הישראליות אין בשום מקום. אפרופו חברים, יש לי חבר, הוציא השבוע איפי של הלייף. חמישה שירים. חמישה שירים, חמישה לילות, אימא לי, אני צורח, אני בלופים. מי זה? אומר, לא כי אתה חבר. כי זה טוב, באמת, אני בלופים. בוא נביא את עיתון רגע, נשמע איזה משהו. אז אני רוצה להגיד משהו שאני כל כך שמח שה-IP הזה יצא, כי עומר, מדברים פתוח, כן? אתה אח שלי בלב, נכון? לא, תוציא אותו טיפה, תוציא, תן לו נגיעה, זה בדיוק. טוב. לי היה חשוב, לי היה חשוב שישמעו רגע, לי היה חשוב רגע שישמעו עומר אחר. שישמעו... נכון. בוא נדבר על זה גם שאתה היית מעורב בכתיבה ו... שני האלבומים האחרונים, עומר מאוד מעורב. כן. אז ספר רגע על התהליך של ה-IP האחרון. גם היה, רגע, לפני ה-IP האחרון, בזמן האחרון הוצאת קאברים כאלה. מה רצו לך? מה הם רוצים על הקאבר? אני כל כך אוהב את זה. אני גם חולה על זה. אתה יודע, יש משהו בבן אדם. זה היה לבקשת הקהל גם. זמר שמוציא קאבר, זה זמר שאומר, תשמע, אני אוהב את השיר הזה כל כך, בא לי, אני לבצע אותו. מה אתם רוצים? מי זה אתם? על מה זה אתם? לא משנה. יש כל מיני, עזוב. אבל העולם זז רגע, תראה, בסוף העולם זז רגע. הנה, תראה, אתה רוצה לומר משהו? אין היום ערוץ אחד לומר את הדברים, או תקשורת מסוימת. אפשר לומר גם ככה. נכון. אפשר לומר בפוסט, באינסטגרם, ואפשר לומר במשהו... כן, אבל אני אגיד לך מה, אני לא במקום שלי גם בכלל להיכנס לזה, ולתת לזה את הבמה, כי אני יודע למה עשיתי זה, אתה מבין? אז כאילו, טוב, לפעמים אני אומר, מה אני... אז אני אומר... כן, למה אני אומר? למה? זה שאני עונה, אני נכנס למשחק הזה, עזוב. אני מרים לו עולה למקפה... לא מעניין. תן לי שקל, מי שרוצה שיכתוב מה שהוא רוצה, שיהיו בריאים כולם. התקדמנו. ושרק יהיה לנו טוב. רגע, לפני IP, עוד משפט קטן. אתה, אני לפני חמש שנים עשיתי איתך... חמש שנים? כן, חמש שנים עשיתי איתך את הפופ-אפ, שהיום אתם קוראים לזה נקסט. אני בגיל 30 פורש. זה לא הולך לקרות. פרשתי לחצי שנה. האמת שכן. הוא אמר מקודם שיש משהו במקצוע שמושך אותו כל הזמן. אני בסוף טוען... לא, בואו, כולנו בסוף, אתם גם... אתם מרגישים באיזשהו מקום, באיזשהו שלב, שפתאום אתה חייב... אתה חייב את השקט. ואני אגיד לך גם מה, זה לא פר... עזבתי רגע בשביל לנשום, בשביל לחוות, בשביל להבין גם כמה אני מתגעגע לזה. אני חושב שזה חוזר, אתה בא גם... אתה בא ממקום... אני אמרתי לכם, לכולכם, שאני מתכנן את העבודה שלי לפי החופשים. אני פותח יומן, אני מתכנן חופשים קודם כל. אתה מתכוון שהחבר'ה שבמשרד שלך מתכננים את ההופעות לפי מה שאתה משאיר להם? לא, אבל כן, אבל אני מראש מתכנן את זה שנה הבאה את החופשים. לא, כי חייב, אני אומר לך, חייב את זה. אני חייבתי את זה. אני משווה את הקריירה שלו, נגיד, אני כל הזמן אומר, איזה כיף לנו, שלנו יש אחד את השני, שאנחנו חולקים את הלחצים, את ה... מה הכיף? חצי ממה שעשיתי אני לא עושה, על מה אתם מדברים? אומר לך אתה, אתה זה לטובתך. ציון, בא לך להופיע ארבע הופעות בערב? לא, שלום. אני כן, אסי, אני כן, זה, אני כן, טוב, אני מופיע ארבע פעמים. אם אני ואתה, אבל היינו עובדים ביחד. אבל למה אתה חושב רק על זה? אם היינו צמד. אם אתה ואומר הייתם צמד, לא הייתם מופיעים. שלום, הכי גרוע, שלום. הדבר הכי גרוע זה שהם יתקרבו לאחרונה, תדע לך. נו. הכי גרוע לנו. אוי ואבוי לנו. ציון. כן, זה שיחות, זה השיחה. מה אומר? לא. יש איזו הצעה, 200 אלף דולר לארבע הופעות ביום. מה אתה אומר? לא יודע. לא יודע, מה, ארבע? אולי תגיד להם שתיים במחיר הזה? מה אתה אומר, אחד? בוא נוותר על זה, אז זה. אנחנו כל הזמן אומרים, שים ציון ועומר, היו עוברים ביחד? כמה, כפר עליכם, כמה שלום בזמן האחרון אומר לי,
אתה לא אומר אדם. שאני כמה פעמים השנה הוא אמר לי את זה. אתה לא אומר, אתה לא אומר. כל הזמן, תאות אומר, תאות אומר. הוא נותן דוגמאות לא טובות. מה, אני מדרדר אותו לרעה? זה תרבות רעה! עומר, אני לא בטוח שאתם טובים אחד לשני. אני רוצה, בבקשה... צריכים להקציב לנו את השיחות. אפשר רגע שנייה, בבקשה, מתחנן. כן. את או כסף או דמעות, או ללא דקללות או רק שלך. רק שלך. אני רוצה את רק שלך. טוב, קודם כל, קבלו בחיות כפיים שרות את דמעות איתו! אז עומר, ספר לנו מה אנחנו הולכים לשמוע. איתון זה המלך, אנחנו... אנחנו נעשה עכשיו את רק שלך. רק שלך. שיר שכתבתי עם אושר הגאון. אושר שלך. אושר הגאון כהן. אושר כהן. רוצה לומר רגע שזה אלבום מאוד מיוחד. אני מאוד אוהב את האלבום הזה. רוצה לומר. זה כיף. רוצה לומר. חייך שמח. תשאירו איתי קצת אם אתם יודעים, בסדר? תגנו. הכל פה מרוב אהבה, גם אם פה ושם את נופלת. אני כאן להרים אותך, גם אם אין לי כוחות בגוף. אז אני כאן בשביל להירדם איתך, חי בשביל למות איתך, רק מת לחיות איתך. והכל פה מרוב אהבה, הלב שלי מוצף בך. אז פה ושם אני נסחף איתך, עד שבא לך ממני לעוף. את הים שלי, אני טובע בך, לא מוצא את החוף איתך. ואיפה הסוף איתך? אז את הולכת, חוזרת, אבל העצב נשאר. את שלמה עם הרגש, אבל הלב שלך נשבר. את כבר לא מחייכת את החיוך המוכר. את כבר לא מתרגשת מהשירים שאני שר. והחיים שלנו סרט, אז מה עוד יש לך לומר? אני עובד פה קשה שיהיה גדול מפואר. ואת כזאת מפוארת ועם תכונות של מלאך. אני יורד למחתרת כדי להיות רק שלך, רק שלך. לא משנה מה יהיה פה, לא משנה מה יהיה פה, אני רק שלך, רק שלך. אז איך את כזאת משובחת, גם אם פה ושם את בשקט? את יודעת רק אני מכיר אותך, את כל הצלקות בגוף. שמתי שפלסטרים על הסריטות שלך, שמתי עוד שומרים על הפחדים שלך. אני סוף לחרדות שלך. אבל את כזאת משוגעת, מנצחת לי את כל האגו. לא יכול להבין אותך בכל הטירוף. אני מוריד ממני להציל אותך, כבר תקופה שאני לא מציל אותך. שומר שבת בשביל עוד זמן איתך. ואת הולכת, חוזרת, אבל העצב נשאר. את שלמה עם הרגש, אבל הלב שלך נשבר. את כבר לא מחייכת את החיוך המוכר. את כבר לא מתרגשת מהשירים שאני שר. והחיים שלנו סרט, אז מה עוד יש לך לומר? אני עובד פה קשה שיהיה גדול מפואר. ואת כזאת מפוארת ועם תכונות של מלאך. אני יורד למחתרת כדי להיות רק שלך, רק שלך. רק שלך, רק שלך. נה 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 נה. לא משנה מה יהיה פה, לא משנה מה יהיה פה. אני רק שלך, רק שלך. אוי אוי אוי, רק שלך. איזה כיף, איזה כיף, פתחנו גם את השיר וואו. הזה, עם השיר הזה. אני טוען שהוא סוג של איזה ראפר שמסתתר שם למטה, הוא עושה משהו בביטים שאני לא מבין איך אתה עושה את זה, עומר. באמת.
בקצב, בזה, וואו. אני גם לא מבין, אבל אני שמח שזה קורה. עוד נעשה לחיים לכבוד. עוד לחיים. היה רב אסי, מה פורים? ביטון סחטן, אחי. עד שזה מצווה לשתות. יאללה, נדחן. לחיים. עם כל הבעייתים, אתה מבין? תגידו, זה לא הזמן לשאול רגע, עומר. חי צהל. זה הזמן לשאול, תגיד רגע, דיברנו, ואולי זה הזמן גם, המקום גם לספר את ההפתעה. תספר איזה הופעת הפותח, עומר. הפתעה. מה אכפת לנו? זה הפתעה, אם זה הפתעה, אז בוא נשאיר הפתעה. אמרנו, לא מדברים על הופעות. למה לא? טוב, נו, יאללה, סבבה. פותחים הכל, חבר'ה. זה יהיה, אני... אנחנו כאילו באים קדם משהו וזה, אבל מחר אני פותח... אני יודע איך זה יהיה גם ברשת שלו. שומעים רגע? יש לי, כתבתי כבר, בטח, כתבתי. אז מחר בעזרת השם אנחנו מכריזים על הפתיחה של הירקון. כן, אבל עשינו שם פעם אנחנו בונים במה שהיא 360. כן. שלא, שכולם יראו טוב, כולם יהיו קרוב. כאילו ממש אנחנו... יצרנו ממש ארנה בפארק. מדהים. זה גם נקרא ארנה בפארק. איזה כיף, מדהים. חבל, אז... אתה מתרגש לקראת הדבר הזה? כן, מאוד, מאוד. אתה יודע, כשאנחנו חשבנו על... במלחמה, מתי לחזור להופיע, הייתה התלבטות. גם דיברנו על זה. והיתרון בשלישייה זה ש... אתה יודע, אנחנו תמיד אומרים, הרוב קובע, אז הפעם לא היה רוב, אבל אסי וציון כפר עליהם התחשבו בי, כי אני עוד לא הייתי מוכן לחזור רגע להופיע חודשיים, שלושה, אחרי שכולם פתחו קופות והכל. שמע, זה קשה, תראה, אני עוד לא פתחתי, וכולם פתחו, ואתה יודע, אמרתי, אין, איך אתה יכול? ומצד שני, אתה אומר, שמע, בסופו של דבר, גם כמובן אני מזמין חיילים, וגם אתה מזמין כאלה ששבו מהשבי, מעזה. וליצור איזשהו משהו, אתה רואה, כולנו הסתובבנו בבתי חולים ובבסיסים, ואתה רואה כמה זה עושה טוב לאנשים, שאתה אומר, שמה, בסוף יש גם את העם שלנו ויש את המדינה שכולם רוצים לצרוך תרבות, ואתה רואה זה גם, אתה רואה זה גם עכשיו, איך כולם צורכים וקולים להופעות ורוצים רק לצאת מהבית. נכון, המדהים היה שיעלינו בהופעה הראשונה, שהיה מוזר לשלושתנו, וכאילו הקהל רצה את ההפך מאיתנו, אנחנו באנו מאוססים, וכשהתחלנו לעשות את ההומור, הקהל, כאילו אמרנו, אנחנו רוצים, זה בסדר, אז כאילו זה עשה איזו תחושה כזאת של אפשר, מותר, מה שנקרא. לא, זה קשה, אני בהתחלה, כאילו, בהתחלה שזה קרה, כל הדבר הזה, אחרי זה חודשיים, שפתאום התחילו לחזור החתונות, אני מופיע בחתונה, ואתה מרגיש, כן, אני מרגיש בגוף. לא נועה, לא, אתה לא יכול, איך, כאילו, מהפכה של שמחה. כן, כן. כאילו, איך מהפכה? אז אתה יודע, אני הופך את זה שבעזרת השם תהיה לנו מהפכה, כן, אבל אתה יודע, אתה כל ההופעה בהתחבטויות כאלה עם עצמך. מטורף. לא רק שמלחיץ, אני... באמת, ההרגשה שלי הייתה זה שאין לנו את הזכות כרגע, בינתיים רגע, לסמוך כמו שצריך, ואולי גם זה מה שאני מרגיש כל הזמן, כי אני כל יום אני אומר לעצמי, אוקיי, עוד מעט השמחה המלאה תחזור לי, עוד מעט, ובאמת, אסי אמרת את זה... שלום, יכול להיות שהיא לא תחזור, יכול להיות שהיא לא תחזור, יכול להיות שהשתננו, שהשמחה, כי אנחנו אנשים שמחים, אבל אנחנו שמחים עם פצעים, זה פצע. אז אני חושב שענית על זה מאוד נכון מקודם, שאמרת שתמונת הניצחון בשש אחרי המלחמה תהיה שכל החטופים יחזרו הביתה בעזרת השם. אמן, אמן, בעזרת השם. תגיד, שרנו שיר אחד באלבום ויש חמישה שירים באלבום. מדברים. לא נשאיר עוד שיר אחד, טיטון. מה שבא לכם. לא, אנחנו כאן בשבילכם, בטח. השאלה אם עומר רוצה לשיר. מי שואל אותו? רוצה לדבר, בא לי לדבר, עד שבא לי לדבר. עד ששמענו אותו בשער. עד שיש לי מה להגיד, עד שאני משוחח. משוחח! כסף, עד שאני, זה... מאו, תלך לדוח, אנחנו נחזור עם כסף ודמעות, אפשר? ברור. אתם רוצים להשאיר או לדבר? מה שבא לכם? אני אומר בוא נדבר. בוא נדבר! לא דיברנו 10 שנים, בחיית שלום. אוקיי, רגע, רגע. את הולכת, חוזרת. יש לך שכנה חדשה. יש לך שכנה חדשה, הייתה אורחת שלנו בפודקאסט. איזה שכנה. נסרין שכנה שלך, אני רוצה לדעת אם היא עושה שניצלים ביום שישי. עושה שניצלים ביום שישי, יש לנו הסכם. תשמע, קודם כל אני מקזז לה מהמלחמה. כן, ברור. אני מקזז לה. לא, אני מוצא לקיזוז. אז יש לה כרגע איזה שנה, שנה וחצי, שכל שישי זה שניצלים. מה הסיפור שלך? לא, זה בקיזוז. מה זה? מה לעשות? מה, אתה נורמלי? זה הסיפור שהכי צחקנו מעולם. גם אתה סיפרת לנו, גם נסרין סיפרה את זה בפודקאסט, ועדיין זה אחד הדברים שהכי הצחיקו אותי. מה זה? אתה יודע מה הכי הצחיק אותי? היינו בערב אצל עומר, כל החברים. עומר ניסה לספר את הסיפור. אתה זוכר את זה? יואו. מחזיק את המיקרופון, שומעים רגע? והם לידי גם... אף אחד לא מתייחס אליו. היינו עם אושר ונסרין ומלא... ומלול, כל החברים.
ואף אחד לא מתייחס לעומר, ואני אומר למלול באוזן, תאמין שאי אפשר להשיג כרטיסים לעומר אדם, הוא מדבר פה. אף אחד לא מתייחסים, כלום, כולם גמורים, ואני מדבר, יאה. תספר את הסיפור, מה אתה חביר, מה באמת קרה? די, מה נובע את הסיפור, די, לא. של עומר. רוצים את הזווית? כן. רוצים את הזווית? כן. או לא רוצים? רוצים, אין בעיה, קחו את הזווית. תקשיב, אני לא יודע למה, ביום השני, בשמיני לאוקטובר, אני... לא יודע למה, אני זוכר שהיא עברה לדרום לאיזשהו יישוב, אני בטוח שהיא גרה כאילו ביישובי העוטף, לא יודע למה. לא יודע, ואתה יודע, מתוך כזה רצון טוב שחבר, לא יודע איך חשב, לא יודע איך ילתה לי בראש בכלל, אם להיות כן. למה לי לא סיבסת בו? לא, כי הוא היה לו במוח שיבה, היה לו במוח שיבה דרום. אתה חי את החלום בנוף ים וזה. אתה מכיר את זה שאתה עובר דירה, אתה אומר לך, וואלה אחי עובר דירה, ואז הוא זורק לך מינימוס כזה, אחי, אם אתה צריך עזרה, תגיד, כן. כן, אני צריך עזרה. שמע, אבל זה היה, תקשיב, אמרתי, תקשיבי, את רוצה, כאילו, אתם בסדר שם בדרום, את רוצה, אם כן, תבואי אולי אליי, כאילו, תהיו פה בינתיים, עד שנבין מה קורה. מה היא דופקת לי? כן. אמרתי לה פצצה, היא אומרת לי, רגע, עכשיו היא קלטה שהיא ענתה תקן מהר, אז היא כתבה לי, רגע, אני אבדוק עם רום. עכשיו, בדיעבד, מסתבר שרום, רום לא היה לו נעים, אתה יודע, כי הוא אומר לה אחרי זה, אז היא אמרה לי, בוא נדבר בבוקר. בבוקר היא אומרת לי, תגיד, זה רציני, אני יכולה לבוא? אמרתי לה, ברור. היא אומרת לי, אבל אני עם הילד. אמרתי לה, פצצה. היא אומרת לי, ואני עם המטפלת. פצצה? אמרתי לה, טוב, תבואי, נסתדר, אין חדרים. נפתח מזרונים, הבאתי מזרונים, הבאתי זה. אמרתי לה, כאילו, נסתדר. תשמע, היא הגיעה, תקשיב, אני לא צוחק, שומע, נכנסת לבית, תקשיב. אני אומר לה, טוב, אני אבוא לעזור. יש להם, הם עם אסקלייט כזאת. שמע, טוב, אני יוצא החוצה. תקשיב, חשכו עיניי מזוודות, והזה של הילד, ההריסה, והשטיח הזה של הילדים, ומשחקים, ולו... אחי, מסעית, פרקו מסעית. מסעית, פרקו מסעית. תקשיב טוב, אתה לא יודע, תשמע איזה צחוק. איך נראו השבועיים האלה שהייתה אצלך בבית? תקשיב, אין... אתה מכיר את אומר, הוא צריך גם את המקום שלו, את השקט שלו, את הזה שלו. שמע, אני אגיד לך את האמת, אבל... אין עליהם בעולם, באמת, על נסרין ורום. היו שבועיים כיפים. אין זוג כזה, היו שבועיים פצצה. כאילו, ביחס למצב, ביחס למצב הנורא, כאילו, אבל יחסית לזה שלא ציפיתי שהיא תבוא עם כל כך הרבה תחולה, היה בסדר גמור. אני אשאל את השאלה הבאה. כן. עומר. כן. מה לא יודעים עליך שהיית רוצה שידעו? איזו שאלה. וואו. זה כמו שאלה שאימא שלי שאלה אותך. כן. אני מכניסתי לסיבוב עכשיו, אז תן לי לחשוב על זה כמה דקות. אוקיי, תחזור אליי עם התשובה. אוקיי, חוזר אליך. אז אני אשאל שאלה אחרת, להקל. משהו שלא יודעים עליך, היית רוצה שידעו. פעמים אתה צוחק ויוצא לך שלק ואתה תופס אותו. רגע, רגע, רוצה להבין. אנחנו פה, אני לא... איך הגעתי למצב, אומר שאני עוד רבע שעה... יפה, זה מהתרגשות? לא, זה מהאלכוהול. כן? רגע, איך הגעתי למצב שאני עוד רבע שעה אומר לך, קח אותי, אני איתך עד הסוף? איך הגעתי למצב הזה? אני ישבתי פה, הייתי חמוד. ואתה היחיד שהתעקשת? עומר המדרדר. התעקשת? כן. שאתה לא טיפול לזה היום. היום לא נופל. אמרת שאתה לא טיפול. לא נופל לזה. אני מבטיח לך שאם אנחנו ממשיכים את הפודקאסט כאילו אחרי זה לערב, לאחר אני ורואה מה תכננת פה, אני בצרה. אני בצרה. אוקיי, איך פתחת אינסטגרם? אני, אתה זרקת חצי סיפור השבוע, אני רוצה לשמוע. איך פתחתי אינסטגרם? כן, איך פתחת אינסטגרם? רגע. היום שפתחתי את האינסטגרם? כן, אנחנו מכירים את הסיפור. כן, אני לא מכיר את הסיפור. אה, לא, אני זוכר, טוב, זה כבר ממש ישן. ישבתי איזה חבר פתח לי את האינסטגרם. לא, אבל שראית את, שסיפרת לי. כן, רגע, הוא פתח את האינסטגרם, היינו באיזה מקום, ואתה עוד לא יודע איך להשתמש בדבר הזה, ומה אתה צריך לעלות, ומה איך. ואז היה איזשהו ערב בנביאים, היה פעם מקום נביאים. כן, שגרתי. שלום היה שם. ששלום היה גרוש בזמן. ובר וזה, ובר, ותשמע, והיה שם ערב, יו, והייתי כל כך... הייתי כל כך מבסוט שכאילו יש לי עכשיו מה לעלות כאילו את שלום ואת בר ומלבר עוקדים ואני אומר יואו, איזה מזל שפתחתי את האינסטגרם היום. בשביל זה פתחנו את האינסטגרם. בשביל זה פתחנו את האינסטגרם. זה מה שצריכו את השבוע, אמר לי, אתה לא מבין איך פתחתי, פתחתי אינסטגרם בזכות שלום באותו רגע. כן, וואי וואי. החלטת מה נשיר עכשיו, עומר? מה שבא לכם. עוד הפעם נשירים. אני רוצה לשמוע שיר, מה אתה רוצה? אני בטירוף על האלבום. אבל הבן אדם טיטון, בוא אלינו, טיטון. טיטון, אל תבוא. אני אומר שציון ושלום יוביל. בוא ניתן לציון ועומר לנהל את זה. אם אנחנו נעלים את הפודקאסט. שלום, רגע, בבקשה. אוקיי. אתם רוצים שננהל את זה באמת? כן, כן. חברים, תודה רבה לכם. תודה רבה. היה מאוד כיף. בוא, טיטון, בוא. בוא, טיטון, בוא. אמרתי לך, אל תיתן להם לנהל שום דבר. לחיים. לחיים, שותף. לחיים, לחיים, שותפים. עומר, אני רוצה כסף עוד מאוד. כסף עוד מאות, יאללה. אני מחור, אני מחור, מחור. למה? מסעבת את המרסדס, אחי. וואו. זה, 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 זה אותו שיר. זה אותו שיר. זה אותו שיר. מה, זה ש...
זה, יש לנו כבר קליפ לזה, מופע. כן, היה לנו לזה קליפ. היה רעיון, והזזנו, ועשינו... אנחנו עובדים כמו ב-LA, אנחנו מוצאים את הקליפים עכשיו אחרי החשע של יוצא. באלבום שלך הכי רציני שראיתי אותו. מה זה? בערב שישבנו על התמונות, אני ציון, על מה קשור לזה. אם ציון היה רציני ככה, בקשר לפרויקטים שלנו, אנחנו 60 רמות למעלה. ציון זה אח שלי, כפר עליו. לא, הוא לא דיבר איתי. אבל כי זה... עומר, הוא לא דיבר איתי. זה מרגש אותו, האומנות... האומנות, האומנות. גם הוא אומר לי, סיבו, באתי, לא התייחס אליי. היה רק עם התמונות. אני אגיד לכם מה הבעיה שלי. אני אסביר רגע לצופים, שלא תחשבו שאני זה עצלן או משהו. מה פתאום? אני טוען שברגע שהאומנות הופכת לעבודה, זה... לא, זה כאילו, איך אני תמיד אומר ש... תשוקה יוצרת חריצות, ועצלנות יוצרת... לא משנה, הבנתם אותי. לא, זה הערק, אמר אותי הערק. אני אומר... זה הפרומו, זה הפרומו לפרומו, זה הפרומו. תשוקה, איך אומרים? התשוקה שבאה מעצלנות, היא יוצרת את המועקה... יש טיפש וחרוץ, יש חכם וחרוץ, עצלן וחרוץ. עכשיו, אם הבן אדם... איך אמר אלטון ג'ון פעם? החריצות נוצרה מהעצלנות של התשוקה. מור דיטון, בבקשה! חבר'ה מור דיטון! מהעצלנות של התשוקה! איך הצהריים התדרדרו? אי אפשר לדבר, אי אפשר לדבר. ציון, אני... של החריצות! של החריצות. הרי אם הייתה לי תשוקה לחריצות, אז המועקה לא הייתה עם תשוקה. שלום, יושב פה זמר. זמר, שלא מעוניין לשיר ואתם לוחצים עליו. אנחנו לוחצים עליו. אז בכל זאת אני... עד הכסף הוצאות! שרפתי את המרצדס בחולות, השמיים בערו מעליי. כבוד של פעם, וויסקי חליפות, תחליט עם המכסף עוד דמעות. איך הכל התחיל אני לא זוכר, הכוח משקר, ללב הזה כלום לא חודר. הזמן עבר, סיגר נשרף יותר מהר, והיא כבר רחוקה, באיזו עיר אני לא יודע. ניסיתי לתקן, נשבע ניסיתי לתקן, אני מקווה שזה לא גבוה מדי. מה שהייתי פעם לא יחזור, נשמה יתלך לך במכונית על הספה, כל מה שהיא רצתה ויותר אני לא אסלח, איך שהיא פתאום עזבה. ואני גבר של מילה, אני חותם לך לא לחזור בחזרה. היידי! נכנסים, נכנסים, ו... 1, 2... דוגום... איך נכנסים לזה? אוקיי, טיטון, תכניס אותי עוד פעם. דוגמניות ונובורישים, חבורת אינטרסנטים. אך שלף אקדח פום אחד, הלך סצנות פשע במדבר. מה לא היה לי? בסוף הייתה זו היפה שהרגה את החיה. וככה זה נגמר עולם אכזר, סיפור של גבר טעמה. מה שהייתי פעם לא יחזור, הנשמה יתלך לך במכונית על הספה, כל מה שהיא רצתה ויותר אני לא אסלח, את שהיא פתאום עזבה. אני גבר של מילה, אני חותם לך לא נחזור בחזרה. וואו, וואו. היידי! ציון, אני חייב לשמוע אותך שר את השיר הזה. חייב, לא עכשיו, כאילו באופן כללי. זה השיר שלי. וואו, לא עכשיו. חבר'ה, התשוקה נובעת מהחריצות והעצלנות. חריצות. מהשעמום של הבנתם. המרחם על אכזרים, סופו להתאכזר ברחמנים. הרי התשוקה נובעת מהחריצות של השלמות. עכשיו ברצינות, היה משהו
ב-IP הזה, עם פלפלת, עם צייר, עם השירים, הכל היה לזה אומנות, זה הדליק אותי, אני נדלק מזה, אני ישר... לא, לא, זה היה מתוק, זה הדליק אותי בטירוף. אז מה אנחנו צריכים כדי שהוא יבוא לעבוד, אסי, להביא צייר? איך אני יכול להידלק מזה? איך אפשר להידלק מדבר כזה? אומר, מה אני אומר בפשט? הפסקה, שנתיים. בנחה. חתכנו. בנחה. כל אחד לענייניו. אסי. אם נתגעגע עוד שנתיים, חזרנו. מי יתן לך? הדרכון שלי אצל שלום. אין סיכוי. אין סיכוי. חבר'ה, אני חייב להתקן, אני מצטער. לא, אני לא רק שמיציתי, יש בחוץ כמה בחורות עם מזרונים שרוצות להיכנס לעשות יוגה. אז כאילו, אם... כמה זמן אנחנו מדברים כבר? שעה וחצי. מה? כן. וואו, איך זה עבר. שמעו, אני אסכם. קודם כל, אני רוצה להגיד לכם אמיתי שאין כמוכם בעולם, באמת, אין אחים כמוכם ואין חברים כמוכם, באמת, באמת, באמת. ואתם, כל מקום שאתם מגיעים אליו, באמת, אני מספר את זה לכולם עד היום שעשינו את הפופ-אפ בזמנו שהתקנברט לנקסט, אז... התקנברט לנקסט, אז באמת ש... ספרים כפרה, כושבת, מה יש לך? עמוד 79. התחלתי לקרוא ספרים באנגלית עכשיו גם, תקופה, אבל לא ניכנס לזה. אז באמת, כל מקום שאתם נכנסים אליו, אמיתי, אתם מביאים את האור ו... אין כמוכם, באמת. עומר, אנחנו אוהבים אותך, עומר. ותודה לכם על האירוע החמדים. אוהב אתכם, אוהב אתכם. רק שתדעו צופים, עוד שעה הולך להיות פה מועבד של החיים. תשארו איתנו, תשארו. סליחה, סליחה מהשכנים מראש. אוהבים אתכם, מחילה. אתם פעם לא יצא.